ביום שישי, ה' באייר תש"ח, 14 במאי 1948, אחר הצהריים, הגיע דוד בן גוריון. כל חייו היו מסע אל הרגע הזה. חברי מועצת העם, לאחר שהוגלה העם מארצו בכוח הזרוע, שמר לה אמונים בכל ארצות פזוריו, ולא חדל מתפילה ומתקווה לשוב לארצו ולחדש בתוכה את חירותו המדינית. מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.